את ויקטור האיש בעל 1000 הפרצופים. ויקטור, תתחיל בבקשה עם עומר אדם. נזכר בתקופה הכי יפה, שהיית תמיד אומרת, אני אוהבת אותך. איך נעצר העולם, והכל נעלם. ליאור נרקיס. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור, ואותך יברך, דודו אותך אהרון. ילווה. ואם היינו יחד, ונשארים כנגד כל הסיכויים, אני יודע שקשה לך לפעמים, מרגיש אותך אפילו שעברו שנים. מתי לחזור, ילדה שלי, מתי לחזור, מתי הפחד יעבור. מושי קפיה. כמה זמן שעברתי, סחבתי את המחשבות, האמת והאמין. קובי פרץ. אני זקוק לך, איתך אני מרגיש כל כך בטוח. אייל גולן. כשאחר יסתנוור מהאור שבעינייך, יטעם את הטעם של שמך. יחבק וישתיק בשתי ידיו את כל פחדייך, כשאחר יגור בליבך. מאור אדרי. My name is מאור אדרי, נעים לי גם מאוד, אולי את לא יודעת, אז אגלה לך סוד, אני עושה שמח כמעט בכל העיר, אז בואי נעוף על בירה, אוי לה עוד צעיר, עוד צעיר. ועכשיו בונוס, ליאור נרקיס ועומר אדם. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה, ונרקוד בטירוף, כי הגיע הזמן לעוף, ועכשיו רק שמחה משקיעה ועד זריחה.